לפעמים יש צדקה שצריך לעשות בגלוי. למה? כדי להזיז אחרים שגם יעשו. בוא, תן, אני נותן, תן גם אתה. יש אנשים מיוחדים בדור שלנו. יש אנשים מאוד מיוחדים בדור שלנו. אני נתקל עם הרבה אנשים, אבל לפעמים אני נתקל באנשים, אני רוצה להגיד לכם שאין כמוהם. אין כמוהם. הייתי ברחובות אצל בחור בשם אלון. הוא הביא אותי לאיזו שיחה ככה, שש עיניים. ידבר שם עם עוד מישהו במשפחה שלו. אתם לא מאמינים. אתם לא מאמינים. אני נתקלתי בהרבה סיטואציות בחיים שלי. הייתי במאות ואלפי בתים בשנים האחרונות. אני יושב איתו רבע שעה, 10 דקות, 20 דקות. אני בא לצאת, הוא אומר לי, הרב, זה בשבילך, זה בשביל העוזר שלך שדיבר איתי בטלפון. אמרתי לו, מה זה, אלון? אני לא לוקח, מה פתאום? אמר לי, סליחה, יש לך ילדים? כן. צריך להאכיל אותם? כן. דלק? כן. ביטוחים? כן. בלי, טיפולים? כן. באת אליי עם האוטו? כן. אתה חוזר הביתה, צריך לתת לה אוכל וילדים? כן. שבת? כן. לחתן אותם צריך? כן. טלפון צריך? כן. ההוא עובד? כן. זה. נתן לו מעטפה לרבי אברהם, נתן לי מעטפה, אמר זה בשבילכם. אמר לי, אני... אם משלמים לעברי 50 שקל שעה, אני רוצה לשלם 200. אני רוצה להעריך תורה. אנשים קונים וודקה, יש וודקה ב-30, יש וודקה ב-200. הם מעריכים את הוודקה ב-200. למה שלא יעריך אברך ב-200? אתה יודע, אמרת, תקשיב, אני מכיר עוד כמה כמוך. אבל מתוך שתי ידיים, אתה אחד מ10 שאני מכיר. ובודדים שיש כמוך. מה שעשת לי פה כרגע, לא זוכר שדבר כזה. קרה לי, הייתי מתוך אלפים, קרה בודדים. אבל כזאת אהבת תורה כמוך לא נתקלתי בה. אומר לי, מה זאת אומרת? אתה מביא מישהו הביתה רק לעשות בדיקה קטנה 500 שקל. אתה עכשיו יכולת לבוא אליי הביתה להציל את כל הבית, להציל לי עולם שלם. אני לא אעריך את זה? אנשים הולכים למסעדה משלם 3,000 שקל. אחרי זה הולכים לשירותים, מוצאים את כל מה שאכלו. אתה עכשיו באת להאכיל לי את הבית, את הנשמה של הבית, את הנפש של הבית. אתה לא שווה לי את זה? אמרתי, אני לא לוקח. אמר לי, אתה לא לוקח, אני נותן. אם לא תיקח, אני אומר לך, אני כנראה יאבד את זה. תיקח. אמרתי לו, ומה זה? אומר, זה למי שדיברתי בת... זה שגר את הפגישה איתי, מה, הוא לא עובד, אין לו ילדים להאכיל. אתה יודע, אמרתי, אם כולם היו חושבים כמוך, לאף אחד לא היה חסר כלום בעולם. וזה בן אדם, אתה מסתכל עליו, הוא מוכן להשפיל את עצמו, הוא איזה איש. איזה מוסר הוא לי, הוא אומר לי, אתה יודע, אני כל עסקה שנכנס אליה, אני קודם כל, יש לי תנאים. עכשיו, אם רוצים איתי שותפים, אני יש לי תנאים משותפים. השותפים שלו, החלק אמרו לו, אלון, תקשיב, לא רוצה איתך שותפות. אומר, לא רוצה, לא צריך. אמרתי, לא, מה קרה, אלון? כי יש לי תנאים. מה התנאים שלך? אומר, יש לי תנאים, אז זהו, רבנו, זה בשבילי. לא, מה התנאים שלך, אלון? אומר, לא, התנאים שלי לא קלים. מה, יש קשה? לא, אני לא יש קשה, יש לי תנאים. אז למה לא, מה? לא, את מה, אתה לא... אומר, אני ישר. אני אגון, אני רחמן, אני... אבל יש לי תנאים. טוב, מה התנאים? אומר, כל שותף שנכנס לשידע, 50%, הקדוש ברוך הוא, 50% אנחנו. אני כל עסקה שאני עושה, אני שותף עם הקדוש ברוך הוא. ברווחים אני והוא חצי חצי. אומר לי, כל מה שאתה רואה עכשיו פה, אתה רואה את ההצלחה הזאת, אתה רואה את הפער הזה? זה הכל כי אני שותף עם הקדוש ברוך הוא. ומי שותף איתו, ראית פעם שהקדוש ברוך הוא, אה? ראית פעם, לקדוש ברוך הוא יש הלכות שותפות. יש הלכות, אה? לקדוש ברוך הוא יש הלכות הלך להיות שותף אגון. ואם אני שותף של מי שכתב הרגיות הוגן, מה אתה חושב שהוא לא יהיה הוגן איתי? איזה בן אדם? איזה, אני פעם אומר, איפה יש עוד אנשים כאלה? זה אנשים כאלה צריך לחטוף אותם. זה אנשים כאלה צריך... רבי אברהם, איזה אנשים?